קרמשניק פחזניות, קרמשניק במילית פחזניות מצופות עם גנש טעים, עם קצפת וניל, שילוב בין שתי עוגות טעימות, קרמשניט ופחזניות שכולם אוהבים. הכנתי עוגה מאוד טעימה וקלה להכנה שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. כך, יש לי כאן בצקלים חמאה. אם אתם לא משיגים חמאה, אז בצקלים רגיל, מאיכות טובה, שיצא לכם טעים. אני פשוט אחלק את הבצק לחצי. שהוא יהיה קר, כי אחרת יהיה לכם קשה לעבוד איתו. אני פשוט צריכה לחלק אותו לשניים, לכל האורך. שני חלקים שווים. אז אני בערך אסמן לי משהו כזה, זה חצי, כאן. בפינה, מי שרוצה שזה לא ידבק לו, לשים ככה איזה נייר אפייה כאן ויהיה לכם יותר קל, לא ידבק לכם. אז אני צריכה שני חלקים שווים. ואני צריכה להעביר את זה לתוך שתי תבניות כאלה זהות, כי אני רוצה שני חלקים זהים. אז זה חלק אחד על נייר אפייה, להוציא את הניילון, כמובן לא עושים עם ניילון, ואני אופה על 160 מעלות, 160-170 מעלות, עד שהבצק כך זהוב. אני חייבת שהבצק יהיה לי קריספי. עברתי את הבצק, אני מחוררת אותו כך שתהיה לי אפייה אחידה ולא כל מיני בליטות לא רצויות. יש עוד כמה פטנטים, מגש על מגש, אבל אני רוצה שזה יהיה קל לכם. עכשיו הבצק שלי קר מאוד ואני שולחת אותו לאפייה. עכשיו לקרם ולטבילת הפחזניות, חמאה 100 גרם לתוך סיר. אני גם מוסיפה חלב, כוס אחת, ואני מביאה לידי רתיחה כוס אחת של חלב. אפשר להוסיף מעט סוכר למי שרוצה שיהיה פחות מריר סוכר, אז בוא נוסיף כ-3 כפיות, משהו כזה, לפי הטעם. מביאה לידי רתיחה, ואז אני אוסיף שוקולד מריר. אפשר גם חלב, כ-250 גרם. אז אנחנו צריכים 2.5 חפיסות של שוקולד. אז אתם בינתיים יכולים לשבור את השוקולד לקוביות שזה יהיה מוכן. החמאה והחלב הגיעו לידי רתיחה, אני מכבה את האש ומוסיפה את ה-250 גרם שוקולד שהכנתי לי בקוביות, ואני אחכה דקה ואז אני אעובב, כי פשוט כשזה ממתין כך השוקולד נמס לו. עברה דקה, אני מערבבת לקרם חלק. תראו איזה יופי, קרם מבריק וחלק. אז תערבבו היטב. עכשיו אני אכין את הקרם. אז כך, שמנת מתוקה, 3 מלחלים של שמנת מתוקה,
שהקצפת תהיה לכם קרה, זה חשוב, כדי שזה יקציף לכם היטב. ועוד מחל. אני בינתיים מוסיפה שני חבילות של אינסטנט פודינג וניל. חבילה אחת, זו החבילה השנייה. אני מורידה את השמנות. עוד אני מוסיפה סוכר. אני אוסיף משהו כ-5 כפיות של סוכר, או לפי הטעם, אם אתם רוצים יותר מתוק, פחות מתוק. בואו נלך על 6. חלב, 2 כוסות של חלב. זהו, עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מקציפה עד שהשמנת יציבה. לא להקציף יתר על המידה, כי אחרת יהיה לכם קצפת שהיא מפורקת. זהו, הקצפת שלנו מוקצפת ויציבה. להשאיר אותה בקירור עד שאנחנו משתמשים בה, שהיא לא תימס לנו, כי חם עכשיו. עכשיו אני שמה את הבצק על תבנית, ואני לוקחת מהקרם שהכנתי. אני קצת מורחת עם קצת קרם, ככה למטה. אפשר עוד, אפשר פחות, אפשר יותר. תהיה לנו טעים. בצורה זו. עכשיו יש לי את הפחזניות שהכנתי. את הפחזניות, מה שאני עושה, אני אקח פחזניה פחזניה ואני אטבול בתוך הקרם שלי, הפוך, בצורה הזו, לא נורא אם מתלכלכים, ואני מסדרת כך על הקרם שנית, שתהיה לנו חגיגה כיפית. אם נשאר לכם קרם, אתם יכולים לצפות מלמעלה את הנפוליון עם הקרם, או להקפיא עד לפעם הבאה שאתם, או שאתם עושים איזה עוגה, אתם יכולים לצפות. זה לא מתקלקל, הקרם זה קרם גנש, הוא טוב, הוא לא מתקלקל. בצורה זו, חגיגה של קרמים. בערך יצא לי 12 יחידות של פחזניות. אז אנחנו לא משתמשים בכל הפחזניות שהכנו, זה בסדר, תצפו אותם ותאכלו, תגישו. אז כרגע אני רוצה, בגלל שאני רוצה למרוח מעל קרם ולהניח את השכבה השנייה של הבצק, אז אני פשוט מכניסה עכשיו את זה למקפיא מהר, ככה שזה יתקשה לי, ואז אני אוכל למרוח את הקרם מעל. אז ככה הפחזניות כבר לאחר מנוחה, אז פשוט הקרם שהכנו קודם. אני רוצה שהקרם קצת ייכנס בתוך הרווחים של הפחזניות. אני
ממש בין הרווחים. כדי שבחיתוך יהיה לנו יפה. אני משאירה גם קצת קרם, אני אשאיר קצת, אני רוצה מסביב למסגרת, כשאני אניח את העלה השני מעל, שאני אוכל לסגור ככה את הקצוות. אז כמובן ליישר. עכשיו יש לי את העלה השני שהכנו, ואני אניח אותו מעל. יש שני צדדים, אפשר כך ואפשר כך, מה שאתם רוצים. אני מניחה את העלה שהוא יהיה ממש במקביל לעלה הקודם, קצת עם הידיים לא לשבור. ועכשיו מה שאני עושה זה פשוט הקרם שהשארנו, אני אמרח קצת מסביב. אני רוצה לסגור כאן את הרווחים כדי שזה יהיה לי יפה וחלק. אז ככה אנחנו סוגרים מכל הקצוות. אפשר לעזר בפלטה למי שיש. ולאחר שאנחנו מסיימים, אנחנו, כדי לחתוך את העוגה הזאת יפה, אפשר לשים אותה במקפיא, ואז החיתוך הוא מאוד מאוד יפה. אבל אם זה טרי, אז בעיה קצת בחיתוך. עכשיו אני אעבור גם כאן, ככה נסיים לי את כל הציפוי של דופן הקרמיקנית שלנו. אני פשוט, מהאהבה שלנו גם לקרם שניק וגם לפחזניות, פשוט רקחתי עוגה שתכלול גם קרם שנית וגם פחזניות. אז יש לנו כך חגיגה שלמה. אז תסיימו לצפות את הכל וזהו, ואחר כך אנחנו נקפיא. הפחזניות שלנו, סיר על הגז. אני לוקחת כוס ורבע כאלה בכוסות חד פעמיות של מים, מי ברז. זה רבע ליטר מים. חמאה 100 גרם, חבילה אחת. עוד אני מוסיפה מלח קורט. אני מוסיפה גם כפית אחת של סוכר, בערך כפית, משהו כזה. עוד אני אוסיף שמן קנולה כרבע כפית, רבע כוס, בכוס כזו, בערך רבע כוס. עכשיו אני פשוט מביאה את הרוויחה שלנו ככה לרתיחה עד שהחמאה שלנו מומסת. לאחר מכן אני אוסיף את הקמח. קמח יש לי כאן 3 כוסות חד פעמיות בערך, זה כוסות מלאות, זה 300 גרם של קמח. אז מיד אנחנו נמשיך כשהחמאה שלנו תימס.
והכל ירתח לנו. אז כך, הכל כבר רותח, אז אני פשוט לוקחת את הקמח ומערבבת תוך כדי שאני שופכת. לערבב כל הזמן שזה לא יישרף, עד שהעיסה נפרדת מהדפנות. בערך כדקה וחצי, שתיים. ככה גם אני מייבשת על האש את הרוויחה שלנו. אתם רואים, היא הפכה להיות כדור. זהו, היא מוכנה. כעת מה שעושים, שמים את העיסה שלנו בתוך המיקסר. עכשיו מה שאני עושה בעצם, זה אני מפעילה את המיקסר ואני מקררת את העיסה שלנו ככה משהו כמו דקה שתיים, כי אני רוצה להוסיף ביצים, ואם אני לא אקרר פשוט הביצים יתבשלו לי בגלל שהעיסה חמה. אז כרגע אנחנו נותנים על אש קטנה ככה ל... סיבובים ככה קטנים, מהירות נמוכה, לדקה שתיים. לאחר כדקה שתיים כבר הרוויחה שלנו קצת יותר קרה, אני מתחילה להוסיף ככה ביצים. אז ככה חייב להוסיף ביצה ביצה, אחרת העיסה פשוט תתפרק. ביצה ראשונה, אני צריכה להגיע לעיסה כזו שהיא נשפכת דרך מדידה או בין האצבעות, היא נמתחת יותר נכון, או כשמרימים עם כף. אז ביצה ביצה, כשהיא נבלעת להוסיף עוד ביצה. אז זה לוקח קצת זמן, אבל חייבים לא לפספס את השלב הזה, כי אחרת העיסה תתפרק. זה יכול להגיע למספר ביצים בין 6 ל-8, אז לא לפחד מהמספר. כמו שאתם רואים, העיסה כבר בלעה את הביצה, ולכן אני אוסיף עוד ביצה. זה ביצה מספר 3. אפשר לערבב ידנית למי שאין מיקסר, גם בקפץ, ביצה ביצה. זה קצת עבודה יותר מאומצת, אבל זה ניתן להכין, זה לא כמות ענקית. זו ביצה מספר 4.
ביצה מספר 5, כבר רואים שהעיסה יותר נמשכת ככה חוטים. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט אני רוצה לתת לזה קצת ערבוב, ככה לנקות את שולי המיקסר, את שולי הקערה, שיהיה ערבוב אחיד. כבר רואים שהעיסה ככה יותר נמשכת, יכול להיות שאני אסיים עם הביצים. עכשיו אני אבדוק כך, יש אפשרות לקחת קפץ לטבול, ואם העיסה שלנו יורדת אז זה בסדר. יש עוד אפשרות לקחת בין כפות הידיים ולמשוך, זאת אומרת שהעיסה שלנו בסדר, יש משיכה. עכשיו אם אני אוסיף עוד ביצה, יש סיכוי שהעיסה תהיה נוזלית מדי, ולכן אני מעדיפה להשאיר אותה כך. המבחן הוא שזה נמשך, פשוט יש לנו חוט ואני יכולה לזלף. אז להכין שק זילוף וצינטר או כוכבי או עגול לפי מה שאתם רוצים, איזה צורה להכין לפחזניה. אני לוקחת שק זילוף שהוא יהיה חזק עם צינטר עגול, או אם אתם רוצים פחזניה ככה עם צורה אז צינטר כוכבי. פשוט ממלאים את השק בצורה הזו, עכשיו לוקחים תבנית אפייה, שמתי נייר אפייה, אני לוקחת מהשק שלי קצת ככה, אני, אם אתם רואים יש אוויר, אני טיפה מוחצת שיצא אוויר, אני שמה בארבע נקודות של התבנית, וכך אני מוודא שאני יכולה לזלף בלי שהנייר שלי יזוז. אני מתחילה לזלף, אפשר לי פשוט ללחוץ וליצור מין כאלה חמודות, וכמובן אתם משאירים רווח בין אחת לשנייה. אפשר גם מי שרוצה בצינטר כוכבי, אני אראה לכם איך זה יצא מעט. אני הופכת שיהיה לי קל. אתם יכולים לזלף גודל של הפחזניה האישית או יותר גדולה, מה שאתם רוצים. אל תשכחו שהיא תופחת בעת האפייה. אפשר ליצור גם מקלרים מאותו בצק.
אז זהו, אני מיד אכניס את זה לתנור. אז כך, לחמם תנור ל-180 מעלות, אפייה בערך 25-30 דקות לפי הצורך, אני מיד אראה לכם איך אופים. מכניסה את הפחזניות לתנור, אני סוגרת את הדלת ואני שמה בקצה של הדלת, כך על הדלת שהיא תישאר פתוחה עם רווח קצת קטן, או כף רגיל או כף מעץ, מה שיש חייב, אבל תיזהרו שזה מתחמם, אז לא לגעת, לא לפתוח את התנור עד שהפחזניה מתייצבת, אחרת היא תיפול לכם ולא תהיה לכם פחזניה נפוחה ויפה ולא תוכלו למלא אותם. אז ככה, להשאיר את הדלת עם חריץ קטן, ואנחנו נחכה עד שהיא מתייצבת, משהו כמו 20-25 דקות, זה 180 מעלות. אז נתראה לאחר מכן. הנה הפחזניות מתחילות להתנפח בתנור, עדיין לא פותחים אותם עד שמקבלות צבע והן מתייצבות. אז לחכות בסבלנות. לאחר שאנחנו אפינו את הפחזניות, כפי שאתם רואים, עכשיו הן יציבות לגמרי. תראו איזה יופי, למטה אפוי, ככה קשיחות. אז רק אפשר להוציא אותם מהתנור, כי אחרת הם יפלו לכם. אז אלה הפחזניות שלנו, מאוד קל וטעים. קרם למילוי פחזניות, מיכל אחד של שמנת להקצפה, 38%, 32%, מה שיש לכם, לא 10%, 10% לא מקציף. נשאיר את זה כאן, שכל הקצפת תרד. זה קצפת שהייתה במקרר לפחות את ה-20 דקות, ככה שהיא תהיה לי מאוד קרה, זה חשוב, כדי שהכל יקציף יפה. אינסטנט פודינג וניל, קופסה אחת של 80 גרם. תמצית וניל, משהו כמו כפית, או סוכר וניל, מה שיש. חלב, אנחנו צריכים ככוס אחת של חלב. עכשיו אנחנו בעצם מתחילים להקציף את הקצפת, והיא ממש מהר מאוד תסמיך לכם, אז לא להקציף הקצפת יתר, כי זה פשוט יהפוך אתכם לחמה. נבדוק, הקצפת כבר יציבה ומוכנה ככה למלא את הפחזניות. עכשיו, בשביל למלא את הפחזניות הפשוט, מה שאני עושה, אני לוקחת את המיקד שלי ואני פשוט לוקחת פחזניה, יש כאן חור, אפשר למלא דרך החור הזה, או למי שאין חור, פשוט אני יוצרת חור בצורה הזאת, וכשאני אשים את הקרם בשק זילוף, פשוט יהיה לי קל להחדיר את הקרם פנימה. יש כאלה שלוקחים את הקרם עם השק זילוף וישר בצורה הזאת תוקעים בתוך הפחזניה וישר מזלפים, או שניתן פשוט לקחת סכין ולחתוך את הפחזניה, אבל לא להפריד, וכך למלא אותה. אז אתם מחליטים מה שנוח לכם. אני בינתיים אקח שק זילוף ואני מלא בקצפת שהכנו, ויהיה לנו טעים. אני לוקחת את השק זילוף שלי עם הצינטר, ואני קיפלתי ככה את השוליים כדי שיהיה לי נוח למלא, ואני ממלא בקרם שהכנו. אני דוחסת, יש כאן אוויר, אני מוציאה אותו ישר לתוך הקערה שלי, וכמו שאמרנו,
הכנו את החור, ואני מחדירה את השק פנימה ודוחסת עד שאני מרגישה שהקרם יוצא החוצה והפחזניה מלאה. את העודפים ככה ניתן לתוך הקערה להוריד, איפה שיש חור ניתן ישר למלא. אתם תרגישו שהיא יותר כבדה הפחזניה, ולכן היא מלאה לכם כמו שצריך. אחר כך, או פשוט אתם מקשטים עם שוקולד או עם גנש, או להמיס שוקולד, או פשוט אבקת סוכר, זה גם מאוד טעים. אז ככה תכינו את הכל, ולאחר מכן נמשיך. הקצפת הספיקה לי רק ל-15-16 יחידות של פחזניות, יש לי עוד בערך אותה כמות. עכשיו אפשר גם להקפיא אותם ואחר כך להפשיר ולמלא. אז אם אתם רוצים למלא את כל הפחזניות, תכפילו את הכמות של הקרם ב2 או ב1.5, זה גם בסדר. אז אלה הפחזניות.